עם אמא שלי. אמא מתה בגיל 62. אמא זה אמא. אחרי שקרה לי כל מה שקרה לי, חליתי עם דיכאון, אמא לצידי יום ולילה. אמא. הלכה לי אמא, הלכה לי הכל. אני בית שאיפה גדלתי, היה לי בית גדול, גדול היה. אבל לא כולו שלנו, שכנים. אבא שלי לקח אותה כדמי מפתח, והיה מזכיר לאנשים. מטבח לא היה, היה בחוץ, שולחן, עליה הייתה פציל, לא פציליות, גחלים, גחלים. וחדר אחד כולנו, אבא ואמא וילדים וכולנו בחדר אחד, למה לשקר? פה התחלתי לעבוד, 13. עבדתי בחולצות. הכניסה אותי ספרדיה, אחד היה לה בת הרושת. אנשים סורגות את ה... תופרות את החולצות ואני גוזרת את החוטים. ראתה אותי ילדה טובה והכל התחילה ללמד אותי. יאללה, לאט לאט, עד שלמדתי כל החולצה לתפור אותה. עבדתי שם עד גיל 13, 14, כבר היה לי ביקוש לחתונה. התחתנתי, היה יושב טוב, הייתה לי בית מפואר, עם חדר ערבי, חדר שינה, חדר האוכל, מטבח, פריג'ידר, גז. בשביל זה התחתנתי איתו. תראה, זה, הוא היה מבוגר ממני בעשר שנים, אבל היה יושב טוב. ואבא שלי אהב אותו, כי לא היה לנו כסף. מביא כל יום דברים, זהב, בגדים. אז התחלתי לאהוב אותו, עשו לחתונה רוסים, חינה, והתחתנתי. בגיל 16-17 נולדתי את הילדה. זה אחרי לידה של הבת הראשונה שלי, זה אני, וזה בעלי. כן. והילדה בעגלה, התינוקת. הלכנו, באמצע הדרך נשאר 17 קילומטר לקזבלנקה, הייתה לנו את הציונה. הייתה לי הילדה על הברכיים, והציונה והאוטו בא מאחורה, עלה וירד לו על הראש, והיה גשם חנוכה. איפה בעלי? איפה בעלי? ביום שני, עד יום חמישי הייתה הלוויה. לא הלוויה פשוטה, הייתי בגיל 17, וישבתי עם אנה 6 שנים. כי ההורים שלי רצו ללכת לישראל ואני לא רציתי. טוב, וההורים שלי הכריחו אותי שנבוא איתם. לי מי תישאר עם הגיסות? היה להם רק בן אחד, 3 שנים של אבל, בלי בשר, זיתים שחורים, לחם שחור, שינה ברצפה, בחדר שני מלא גחלים, מלא כשנה של נישואים. וילדה בת 3 חודשים, היה מאוד קשה. ויום אחד מהימים אמרת, מה אני עושה עכשיו? ההורים שלי הולכים, לאן אני אזרק? הלכתי להורים שלי ואמרת להם, אני רוצה לבוא איתכם. עלייה לארץ הייתה קשה, ובמעבר גרנו, נתנו לי את הצריף שלי. וגרתי, הלכתי לעבוד בשטחים, כרמל שפירה. שם עבדתי 11 שנים, ואחר כך שהתחתנתי מחד עקר. זה הבעל השני, נאמר איזה 20 שנה הוא רצה את הילדים, הוא לא יכול כי הוא עקר. הבאתי 2 ילדים מבית חולים, וגידלתי הראשונה, ואחר כך האמא שלה עוד פעם בהיריון, גידלתי אותה שנייה. יש לי 3 בנות, למופת, אחד מנהלת בית הספר, ואחד רב סרן, ואחד דציה מביא הילדים. כל השנים עבדתי בשטחים, בילדים שגידלתי, אחר כך 30 שנה של עוגות, עושה עוגות לאירועים. בורא העולם פתח לי את הראש הזה, ונתן לי את הפרנסה הזה, 30 שנה הייתי חיה עם זה. אני עושה סריגה, רקמה, משחקים, ספורט, אני אוהבת, כן. יש הרבה מה ללמוד עברית, ללמוד אנגלית, מה שאת רוצה. יש לנו כל החוגים פה, אין עליהם. פה אני עם בעלי במרוקו, בים. אני רוצה בכל מחיר ללכת שוב פעם, אבל לא יכולה עם הרגליים שלי. רחוב של הירקות, קוראים לו ברסץ.
והיו לנו גם שכנים ערבים. אוקיי. ואף פעם לא עשו לנו כלום. אני שהייתי קטנה, ערבי אחד, לא היה לה ילדים, והיית השכנה של אמא. היא אומרת, תן לי את הילדה, אז אני גדל אותה. היא אומרת, לא, מה, מיתו לי את הילדים, ומה... היא אומרת, היא אהבה אותי, ואני אהבתי את הערבייה גם כן. הייתה עושה לי חינה בראש, שהיה לנו שבת, הייתה מכניסה אש בפנים, שאמא לא צריכה לשבת. היו מאוד טובים איתנו. ושהלכתי תיירת, מפה, לקחתי, חיפשתי אותה עד שמצאתי אותה. איי, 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 מה אני רואה, וואי, וואי, בת שלי, ציצי, ציצי, בת שלי, ציצי, וואי, וואי.